אהלן, אני איתי נדב, ואם אתם מכירים את המצלמות שלכם, אתם מכירים את זה שאתם לא יכולים לצלם יותר מדי מקרוב. העדשות פשוט לא מסוגלות לעשות פוקוס כשאתם קרוב מדי. למה אני מתכוון? בואו נראה למשל, ניקח את הקקטוס המגניב הזה, ואם אני רוצה לצלם אותו מקרוב, אני לא ממש מצליח, אין לי ממש פוקוס על התמונה, אני רוצה להתקרב עוד, והוא פשוט לא מצליח, הכי קרוב שאני יכול אולי זה מכאן, וגם זה בקושי. אוקיי? אבל ממש מקרוב אני פשוט לא מסוגל, זה לא נותן לי לעשות פוקוס. אז בעצם, איך אנחנו יכולים להפוך את העדשה שלנו לעדשת מקרו? פשוט, להפוך את העדשה. אנחנו מנתקים את העדשה, והופכים אותה, מצמידים אותה לגוף המצלמה, ועכשיו משתמשים בעדשה כמו זכוכית מגדלת, פשוט מחזיקים אותה ומתקרבים עוד ועוד ועוד, עד שאנחנו ממש רואים את האובייקט שלנו. בואו נעשה עוד דוגמה קטנה, ניקח את זה. וזה נראה פשוט מדהים, כל הניואנסים הקטנים אנחנו יכולים לראות פה. אז זהו, מקווה שהדבר הזה היה לכם טיפ קטן לאיך להפוך את העדשה לעדשת מקרו. שתפו אותי בניסיונות שלכם, נראה מה יצא. ביי בינתיים.